אני אגיד לך, אני מכיר את בנט מ-2006, והוא אדם, אני לא אומר את זה כמס שפתיים, הוא אדם גם חכם וגם איכותי וגם ערכי, כך אני התרשמתי ממנו, אבל אני חושב שאי אפשר כל כך לטעון שהוא מביא פוליטיקה אחרת. זה לא בדיוק פוליטיקה אחרת, להפעיל חוקר פרטי ולא להסכים לענות לשאלות שלא נוח ולהגיד לשאלות המהותיות שאתה מציב שהן רכילות ודברים כאלה, ולקצת לשייף את העובדות שלא נוח לגבי מחאת המילואימניקים וישראל שלי ועל עזיבתו את מועצת יש"ע, ואפילו לא לענות לך לשאלה הסופר לא רכילותית על הרב אליהו והרב ליאור. כן, אני אישית התאכזבתי מאוד מהתשובה או מחוסר התשובה לשאלה הזאת על הרב אליהו והרב ליאור, והלכתי איתו גם צעד קדימה, אמרתי בוא נעזוב את הרבנים, תגיד לי מה אתה חושב על פסק ההלכה, לא להשכיר דירות לערבים, וגם על זה הוא לא הסכים לענות, ובאמת זה אכזב אותי ברמה האישית. מצד שני, תראה, אני גדלתי במקומות שבהם בנט גדל, וצריך להבין שהאיש בא מהמחוזות היותר ליברליים של הציונות הדתית, והוא צריך להכיל עכשיו, או לגרום להם להכיל אותו. אשתו לובשת מכנסיים, הולכת בלי כיסוי ראש, מן הסתם הוא שולח את ילדיו לחינוך מעורב, והרב מלמד והרב אבינר והרב ליאור, הם לא מאוד אוהבים את הדמות הזאת של הדתי-לאומי. זה לא הדמות שהם מנסים לחנך אליו. ולכן צריך להיות קצת יותר סלחני כלפיו בעניין הזה. ברור, אני אגיד לך ממה אני התאכזבתי. תראה, אנחנו עיתונאים כבר הרבה זמן עושים שכנע את הציבור על הבעיות היסודיות בתפקודה של לשכת נתניהו, שרה וכולי וכולי וכולי. קשה לנו, למה קשה לנו בין השאר? כי אנשים איכותיים, אנשי אמת לדעתי בבסיסם, כמו בנט ושקט, מעדיפים לשתוק ולא לדבר, אולי לפעמים אפילו יותר מזה, כי זה לא נוח להם לקריירה הפוליטית. יש קטע בכתבה, הוא אומר, לא בכתבה, שלא הכנסתי לכתבה, שהוא אומר לי, תשמע, בסוף צריך לעבוד יחד. ברור. תודה, ישראל.